מכיוון שהמציאות הולכת ומסתבכת, מכיוון שמדינת ישראל לא יכולה שלא להיות מדינה יהודית, כי היא בורחת מזהותה היהודית, היא פשוט לא מסוגלת לעמוד באתגרים שמולם היא עומדת. מכיוון שכל העולם כבר שואל את עצמו מי צריך בכלל מדינה יהודית. דה-לגיטימציה לישראל בכל העולם. כי אומרים לנו, אם אתם בעצמכם לא רוצים מדינה יהודית, וזה מה שאתם שודרים בשפת הגוף שלכם, מאז שהמדינה הוקמה למעשה, אז תפסיקו לבלבל במוח, תחזרו לאוגנדה אולי, תחזרו לפולין. זה מה שבעצם העולם אומר לנו. אנחנו מאבדים את הלגיטימיות לעצם קיומנו, כתוצאה מכך שאנחנו בורחים כמדינה מהזהות היהודית שלנו. כלומר, המציאות בסופו של דבר תביא את החברה הישראלית לפינה שבה בעל כורחה היא תיאלץ על מנת להתקיים בצורה הפיזית ביותר, לבחור באופציה האמונית. כלומר, המהלך שאנחנו מדברים עליו הוא מהלך שהוא הרבה יותר מפוליטי. הוא מהלך של השלמת שיבת ציון, מהלך של קיום הייעוד היהודי, מהלך של תיקון עולם באמת, תיקון עולם במלכות שדי, מהלך שכמובן מוביל אותנו להר הבית ולבית המקדש ולכל מה שעם ישראל צריך לעשות.